היי. אחרי שראינו אותך בלי הפסקה כזה ברשתות החברתיות, אז בוא תספר לנו כזה מי אתה. אני סטפן, בן 18 וחצי, עוד חודש יש לנו לא את הזמן ב-19, אומן ו... גדן. מה היה הרגע שבו הבנת שהרשת זה המקום בשבילך? כשהתחלתי את כל הדרך הזאת, גם את הדוגמנות וכל זה, אז אתה יודע, אתה עושה קמפיין, קמפיין עולה גם לרשת, ואתה מלא תמונות לאינסטגרם, פייסבוק, אז הכל ברשת. באיזה גיל התחלת עם הריקוד, ואיך זה קרה? בגיל בערך 14 וחצי. הייתי לאמא שלי שאלה אותי ריקוד. ריקוד זה תמיד היה, הייתי תמיד, אתה יודע, מוזיקה, אוהב מוזיקה והכל. ואז אמרתי לה, והיא בעצמה הייתה רקדנית לפני כמה שנים. ואז כאילו ישר, כן, וזה, לקחה אותי לסטודיו, ולאט לאט התחלתי להכיר את הסצנה של הריקוד, ולאט לאט זה תחרויות, אליפות הארץ, ואתה יודע, זה מתקדם. כשהעלית את הסרטון הראשון שלך, האמנת שזה יתפוס ככה? זה לא סתם, כאילו, יצא ככה. בלי שום קשר, כל הסרטונים שהייתי מעלה לאינסטגרם זה צ'אלנג'ים, שזה שירים שבתוך השיר יש קטע של ריקוד, שהזמר שר אומר כמה תנועות שכל הילדים מכירים. אז אמרתי, אתה יודע, מתי אפשר כבר לרקוד על זה שאנשים אחרים? בוא נעשה משהו שהוא שלי. ואז עשינו את הצפן, וזה... זה יצא וזה ממש תפס. והשאלה המתבקשת היא שעכשיו עם כל הפרסום הזה, זה כאילו הכי פסטיגל, זה משהו שאתה כן רואה את עצמך עושה? פסטיגל? תשמעי, למה לא? כאילו... ספר לנו על הקמפיין החדש שלך שיוצא בימים הקרובים. קוראים לו פוש אנד שייק, וזה בעצם בקבוק ש... בא עם טעם, וכשקשקים אותו. קמפיין מגניב מאוד, ריקודים, שצולם גם עם כל מיני כוכבי מיוזיקלי, הנזק, ויוטיוברים. יש לך כבר מעריצים מחול? כן, זה תמיד, תמיד שהתחלתי כל האינסטגרם וכל זה, זה תמיד היה, אבל זה לא רק כאילו בארץ, זה בלבור. ולאן אתה מכוון יותר, לארץ או לחול? עכשיו אני גר בארץ, אז אני בארץ. ובעתיד בחול. הבנו שאתה יודע 5 שפות. איזה שפות אתה יודע? עברית, אנגלית, צרפתית, ספרדית, וטוגולזית, שזה השפה של טוגו, שזה המדינה שלי. בוא, תת לנו משפט ככה בכל שפה. טוגולזית אני מבין, רק. ובשאר? מה אתה רוצה שאני? אני אוהבת פרוגי. ז'ם פרוגי בצרפתית. I love פרוגי באנגלית. יו קירו פרוגי בספרדית. טוב, ורצינו לבשר לך ככה פתורה, שמעניין אותנו איך תגיב. אתה הגעת למקום ה-20 ברשימת 50 כוכבי הנוער המובילים של ישראל, אצלנו באתר, 20, ואנחנו נשמח לתגובה ראשוני. נספור אותו. נספור אותו. רגע, מי ראשון? ליבי ואליאנה. מה השאיפה הלאה? להגיע לטופ. למקום ראשון. ברשימה שלכם. עכשיו נעבור לחלק הקשה יותר, אבל גם הכיף יותר, ללמד אותי את אחד הריקודים שלך, ואני מבהירה שזה הולך להיות ממש ממש קשה. יאללה. Snapchat story, they know I'm a fool. Snapchat story, they know I'm a fool. Sun so lit, no sleep. Yeah, bro, change the dance moves a little bit. Okay, take your hands and move it to the right.